כל דברי הפרות הם עצות דרכים איך להיות יהודי, כמו אישור רבי נדור באומר. הוא כבר היה גאון כזה, חוכם כזה, צודי כזה, והוא עגל לנו בכל דיבור שלו כל הפרות, איך להיות יהודי. כל הפרות היא איך להיות יהודי. הרי אלא ידבודדות, התפרש על הזור, הוא בוחר על הזור, איך זורך להיות יהודי. זה עיקר העבודה הרי שלנו. הגויים הם חברים שלנו. הם צריכים לאכול וכל העבודות שיהיה לנו לחם לאכול. אני רואה בבית שהוא אחד שהוא מסתובב בבית, והוא עצרו עוד תויות על כתבות ועל כתבי עצות וכל הדיבורים של רבי נדור הם כולם אורות דרכים ועצות איך להיות יהודי. בהתברדות שלו הוא רואה לי שלו אליו איך הולך להיות יהודי. עכשיו הזמן של הגאולה, כן, יבוא משיח ויהיה חוכם אמיתי כזה שכל אפיקורס וכל הכופרים יקבלו ממנו התורה הקדושה. איך זה להיות יהודי? עכשיו זמן הגאולה, זמן ביאת המשיח, ופור גזרת רבינו את דברי רבינו, והוא ילמד איתנו דרכים ועצות איך להיות יהודי, איך להיות איש כבוד בלי תאוות. התאוות תראו ללחוב איתם ולשמרם. זה מה? אה
והקודש אלינו להודיע לנו לכל אילו לכל אחד אחד הביתו על הפה הוא שומע הדיבור של רבינו זו מה שיש לנו הפרש רק סוף והפרש בעל פה וכולם עצות וגבורה וחוכמה איך להיות יהודי יש כבר בואי לא אמרתי אף שמרחו לי ועכשיו יש לנו מחמה וים כויו חוכמו שהוא לא מדייזנו איך בואיך להיות יהודי אני רואה יש אחד ובשתלי בבייר שהוא בכל פעם הוא שכה בעצמו על לנוח הוא חושב ועיקר חוכמה איך להיות יהודי חושב הרבה ידוע כאשר זו בהתבודדות ובואי נשאר לנו אבא יקר, אבא אכפק איך זו איך להיות יהודי איקר החייל, איקר החוב יהודי מה זה יהודי? התורה והמצוות אני ראיתי את הרזוי שהוא היה כל כך חושר על רבי נחוש לכיתה ברום מה הוא למד לכיתה ברום התורות היה לכיתה ברום שכולם הם אורות נפלאות אייר זוכן להיות יהודי הגיע הזמן לגאולה, זה הגאולה של רבי המצוות עבודה לחם לאכול הגויים הם החברים שלנו, הם יעבדו, הם עובדים, הם אנחנו אוכלים. אני ראיתי בחדר אחד מסתובב מכאן לכאן. כן. וכל פעם
הוא שכב עצמו, הוא שכב קצת, ואחר כך הוא קם עוד פעם, עוד פעם. איך הוא הולך להיות ירודי? חכם, הוא גילה חוכמה כזה שהוא סגר עדיין מועדו, אין כתב רות, וניקותי הלכות, וניקיתי את זאת. יש לנו הכל מוכר ומזומם. אוי ווי, איך יכולים לאכול ולשאול, יש חוכמות כאלו, יש חוכמה כזה, איך זה בכל החוכמה הוא, איך זה יכול להיות יהודי? אתה לומד את עצמנו, איך זה יכול להיות יהודי? אבל הגויים לא יודעים כלום. וחמורים, חמורים לא יודעים. חמור, החמור הוא עומד קסידו תמיד, ואוכל, אוכל צוות. יש לבעיה אחת, איך לא יכולים דבר? כבר אין, אני צריך דבר, תתן לי לאכול. והבועידו שלהם, זה שהם מכניסים לנו מן הסעדה, כל פירות, כל דבר יקר. בשביל הילדים, בשביל לנו כל הפירות, ספרים, זיתים, שמן, שמן זיון. הכל כדי שיהיה לנו כוח וחוכמה ולב, איך זוהר להיות יהודי. הבן הכולל גילה, מה יש לנו יהודים? איזה עבודה יש להם? רק עבודה דת תורה והמצוות. ואוכל הגויים צריכים לעבוד ולהכין לנו ברחוב. הם שורסים שלנו, עבדים שלנו. איזה עבודה יש לנו ליהודים?
איזה עבודה? רק עבודת התורה והמצוות. אז אוהב, הם יעבדו ויכינו לנו הכל. תגיד בהימות שיש לו שכל, איך לעשות דייז, איך להיות יהודי. רק כניסת התורה והמצוות זה עיקר החיים שלנו. החוכמת חיה. מה יש לנו לעשות? רק התורה והמצוות. זה היה המהיר שלנו. והחיטים שהגויים מכינים לנו, אנחנו עושים מצוות, אנחנו לא עושים תרומות או מעשרות. וכל יותר, כל מצוות עצרו, פסח וסיכות ושלוש וגרלים, רק צרע מצוות. בשביל זה אדם שחיים. זה עיקר החוכמה, זה עיקר הכי הכי ירד. ולבד התורה הזאת, אין כלום. יש רק בהימות. והבהמות, יש להם הבהמות של אבא רגעים, יש להם בהמות על שני רגעים גם כן. ואכיל לנו הכל. מצחקים מכל רויות.
sehr ernst. Das sage ich, ich bekomme. יש כבר לקושי בעול, ולקושי הלכות, ועצות, איך להיות יהודי. יש ישראל מה ייתן לנו כל מיני פירות טובים, ענבים, זיתים, חלב, הכל. ייתן לנו כל הפירות וכל החוכמות וכל החוכמות הביתיות, איך צריך להיות יהודי, ויעקב איך צריך להיות יהודי. כל העולם, כל הגויים, רוצים להרוג יהודים, ולא עולם יהודים. כל העולם, רוצים להרוג להשמיד יהודים, אבל עכשיו זה לא נותן להם. אני ראיתי כל הלילה אחד מסתובב מכאן לכאן, כל החדר. עכשיו אתה יודע לי מי הוביל זה, וכל הכל שלו, וכל החוכמה שלו, ואיך זה הולך להיות יהודי, איך זה הולך לקיים יותר למצוות. אין לו יחיד ממני.
ימות, אין להם רחמנות, אין להם שם רחמנות, חוכמה וזכר ורחמנות, כלום. רק כל הרואים שאומר, איך לרצוח ולהרוג יהודים. ואנחנו... משחקים מהם, לכולם. כל עולם, אתה נענו את התורה, את התורה. תורך עכשיו מוריצין התורה. למי נתן? רק לישראל, ישראל. יהודים. אני ראיתי בלילה כבר שאחד יש שהוא מסתובב מכאן וכאן. הוא מסתובב, אני יודע מי הוא. הוא מדבר בפעמים רק מהתורה והמצוות. זה הבוידה שלנו, הבוידה הזה. יש לה כל מיני פירות, כל מיני
חוכמות. והגויים, כל העבודה שלכם, איך להיות צורך ולהרוג יהודים. קולות בדיוק, קולות בדושות, אין לך מיד יהודי. כל החוכמה שלנו, כל הכל שלנו, הוא רק איך ואיך להיות יהודי. Ah!
תגיד לו שאתה הולך לחמם אותו. אני הולך לחמם אותו. להיות פה, אין לי איפה, אין לי איפה ללכת. אז הם לוקחים אוטובוס עם נהג ולכת את הביתה. ישראל, לוי, ישראל. יעקב לוי. איפה יש, איפה? לוי. יעקב לוי. יעקב לוי, כן. איפה? ובצפת. הוא מצפת, אני אמרתי לו, הוא צועק בתפילה. כן. אמרתי לו, שיצעק יותר. אמרתי לו, שיחו, ככה. הוא צעק מאוד חזק, אחר כך באנו, אתה לא הולך הביתה. הוא שעק מאוד בתפילה, כמו שאמרתי לו. אז אחר התפילה אמרו לו שיהיה לך הביתה. יעקב, יעקב הוא שמו. כן, כן. Thank you.
הם פחדו שהרופאים יגידו שהוא טוב. תקחו אותו. עכשיו אני לא נורמלי, אני מדבר עוד על עצמו. ראש, שאלו לו, מדוע תחת ראש? אני מפחד שהגניבו לי, יהיה לי מבחד. התיקון לומר תלים ואת התיקון של ראשון הנועב. אבל בחג השבועות לא חשוב. לא יכול לא להגיד רק לא ראשון. הייתי לא ראשון, להתנער. כן, הוא לקח אותם כעדים והוא אמר שהוא מתפחד על כל מה שהוא עשה. כן, ושכנראה שהוא לא ידע שזה כל כך חשוב מה שהוא עשה, כל כך חמור. כנראה הוא עשה ככה בלצנות, הוא לא ידע שזה ככה כל כך חשוב. אז הוא מתפחד, אבל השני הוא לא. לא, עוד לא, עוד לא. עדה, היינו בראש. והראש של כל הצדיקים של הכל.
בגמרא כתוב יש לנשמות של כל הצדיקים. כן, כן. אנחנו לא יודעים כל מה גויל יקר של היהודים, רק אשר יהודי. רבי נהיה כפודיש, הוא היה ביומן, או שהוא כבר היה מדרגת כזה. הוא היה לו התברדות, הוא בחר לפני איזה מזבוח, איך זוהך להיות יהודי. כמה שעוד היה לו, היה כלום בעת לו. כמה שעוד עד השם, לא היה דגמותו בכל הדורות. זה עניינים נעלמים מאוד. אבל צריכים להכניס עצמו בלבו ומוחו ויאספו עם כתמרון ודקותי תפילות. לסיפור מעשיות, לקרוא ולדעת השם, מה יש לנו איזה עבודה? הגויים יש לנו עבודה, אבל אנחנו, הרי נקודת, מה לא יש לנו יהודי, לעשות את זה עבודה, רק תראה מה עצינה. הכל רק צורה תפילה. מי יעבוד? אין גויים? יש בהימות הרבה. אין יחשו ואין יעבדו הכל. אני לא ידעתי שהרסול ילך, אני חושבתי, יהיה זקן, אבל הוא היה זקן, הוא בא עם כל הימים שחי, הוא היה איתו שבזבוך, ותומת עסק, בצורה תפילה. ואמונה ושמחה וכזה ויור כזה. בית אחד בכל יום, בית אחד, אני אוכל בית אחד בכל יום עם לחם, לא בית אחד, אני אוכל עם לחם, הבית לא הייתי מכלא ואיזה כלא, וגם כשמזייס ומערבב, זה אוכל. ולתה את הביצה במים ויחסה טוב. כן. ויחסה עשרה רגעים. כן, אני אותי. יש זמן שאני לא דחוב. לעסוק בהתבודדות ובשם זוך. רק הוא יש לנו שיהיה מקום מיוחד. מה?
ההתבודדות זה סגולה גדולה, זה דבר גדול, זה נביאים ואדם אורות גדולות. התבודדות. שיכול לדבר לפני שמזור כל מה שהוא עושה, כל מה שהוא צריך. יכולים לדבר לפני שמזור ולספר לו הכל. מה שעביר עליו. זה גילה רבי נפודש. גוילה העניין של התבררות, לדבר מה שמזבוך, כמו שאנחנו מדברים. לדבר מה שמזבוך, לספר לו הכל, לספר לו לילה. סבא, מה עדיף לעשות בהלכה? מה עדיף ללמוד בהלכה? שולחן ערוך. סליחה? שולחן ערוך, כן, הלכה. ערוך. כן, שולחן ערוך. אבל שולחן ערוך ומשנה ברורה וברטב? ללמוד, לדעת איך הדין. איך לדעך, איך לראוי לשם. אבל יש הרבה... יש הרבה... יש בן ישחי, מחבר. יש זמן על הכל. אדם רואה את זה באמת. עוד נחלת ברכה. אז זוכה לכל דבר, לכל דבר. הוא אמר שיש הרבה פוסקים, הוא רוצה לדעת באיזה דרך ללמוד את ההלכה. מה הדרך? אני מבולבל, אני... יש ארבע צורים, ארבע צורים. של הרמה או בית יוסף, זה גם כן אבי הספרדים, הוא הספרדי, הוא הספרדי של הספרדים, צילות, נוסח הצילות, כל אחד התנהג כמו שהוא רגיל, אבא ואמא והסבא. רבנו, אם אנחנו עושים כמו רבנו, אם אנחנו... זה העיקר, לכל הצויות כאילו. זה העיקר ספרי רבינו. אבל ספרי רבינו בהלכה. בהלכה. ודאי. גם הגמרא, קודש קודש, תורת השם. תורת השם על פרק. השוס, הרוב, כל אחד לפי זה, כל אחד לפי דעתו, אבל יכולים, אם רוצים באמת, או נחלת ברכה, וזוכר לעשות הרבה דברים אשר בתור התפילה. Je me demande s'il faut faire la moitié, le colonel et la moitié, machin, parce qu'on n'a pas de masque correcte. Comment tu fais ? Le fille à la somme, le fille. Et vous voyez ici, on fait d'avoir un col à tranquille. Avec le bourreux. יש מה יש ללמוד? עכשיו זה בבראשים,
אבל אם יש רצון לאמת, רצון חזק. אבל יש לי לפעמים רצון גדול גדול, ויש לי פעמים רצון קטן. לא, העיקר הוא אמת. אמת. לחפש באמת, לא בשביל עצמו, לא בשביל שם, של כובד, של כסף, רק באמת, השם זבוך, לדעת איך לעבוד השם זבוך. זה יכול לתת. עבודה קשה מאוד לקום חצות לילה, אבל ראיתי איך בסור הוא קם בחורף, בקור, למה למדת איבא? הוא קום בחצות, הוא הלך במסעדה להתפלל לשם, לדבר גדול. הוא לא יכול הגמרא, המגרש את אשתו על ידי זה אינו מצליח. כן, גם רבנו בספר המידות. כן, מהגמרא הוא לקח. יום, בספר המידות. כן, בספר המידות גם. כן. בספר המידות ככה כתוב. המגרש את אשתו, זה הגמרא. כן. המגרש את אשתו, על ידי זה אינו מצליח. אני לא שומע שאני מוכן, צריך להיגרש. לא טוב להיגרש, אמר רבו. אם בשל איזה היא נותן לי, עקב אישה. אני אנחנו לא... אני גם כן לא... חשבתי, רבינו הקדוש, מזיר מיוד לכבד ולרחם על האישה, כי היא סובלת מילדת הבנים ומהגידול הבנים ומלקנות ולבשל עבור האישה. אנחנו לא... אני גם כן התחתנתי, ולא ידעתי מזה. אז הוא אומר, הוא נשמע זיר מאוד להבין את האישה לרחם עליה ולעזור לה כל מה זה השף שלו. הבן הקודש חושב מה שהאישה הזאת סובלת בחייה לגד אל הבנים ולא מליד הבנים ולקנות וללבשל הכל האישה צריכים לרחם עליה, צריכים לכבד אותה. העולם לא מדברים על זה, כל כאילו האישה היא כלב. הרי הקודש
זה גם הגמרא אותו דבר. הגמרא גם כן מדבר מזה. רבני ביותר, גודל רחמונות שיש על האישה, לעזור להם כל מה שאפשר לעזור להם. כי הם סובלים וחייהם הרבה מאיתנו מהילדים. לא ידעתי, לא ידעתי בשכלי.